שלום לכם, אני עכשיו אראה לכם איך שומרים קובץ וידאו עם קול, כי זה בדרך כלל זה קצת קשה לעשות את זה באפטר אפקט. אוקיי, בואו נתחיל. אתם פותחים את התיקייה שבה הקובץ שלכם, של הוידאו שבו אתם רוצים לעשות אפקט. עוברים לכאן. אני לא עשיתי אפקט, לא זה, אז אני עכשיו אעשה במהירות סתם. זה נגיד. הנה. אוקיי. אתם עכשיו הולכים לפה. make movie. עכשיו, פה, אתם חצי פה. אתם רושמים את השם הסרט שאתם רוצים. נגיד אני אעשה פופ 1, 2, 3, 4. סייב. יופי. עכשיו אתם לוחצים עליהם. אתם לוחצים פה. הנה. שמר לכם את הסרטון. עכשיו בקשר לכל. אתם סוגרים את זה, אתם סוגרים, או שאתם שומרים, אבל שווה לכם לסגור את זה שאתם שומרים, שלא ממש יעזור, עדיף לכם לעשות את הקובץ מההתחלה, אבל אותו דבר, את האפקט מההתחלה אותו דבר. אתם סוגרים, אני שומר, אתם נכנסים עוד פעם לאפטר אפקט, אני ארשום את זה, ניכנס לזה. קלוס. עכשיו אתם עוד פעם עושים את הקובץ ככה מההתחלה. הנה, אתם עושים את האפקט מההתחלה. אתם מעברים לכאן. אני אעשה שנייה את האפקט. color correction. color balance. זה היה ככה, נכון? רגע. 97. אתם צריכים שהוא יהיה בדיוק אותו דבר. מינוס 97, מינוס 100. טוב. לא חייבים בדיוק אותו דבר, אבל כאילו תקפידו על זה. תחום לפה, עוד פעם, פה. עכשיו, אתם הולכים לכאן, במקום זה, הנה אתם רואים שזה כאן, במקום זה, תלחצו פה, על זה. עכשיו תעשו עוד פעם להגיד לכם מה זה שמר לכם. לי זה עשה במהירות קודם כל, כי עשיתי סרטון קצר. זה עכשיו שמר לכם את הקול של זה. תקשיבו, את הקול. עכשיו, מה אתם עושים? הנה זה הקול, וזה הוידאו. אתם נכנסים, אני אראה לכם, שנייה. ל-Windows Live, Movie Maker. אנחנו שמרנו את זה שככה זה יהיה. עכשיו תראו. תקשיבו, אם אתם לקחתם סרטון והפכתם אותו למשהו, ותשימו את המנגינה של הסרטון פה, לא המנגינה שהורדתם באפטר אפקט, זה לא יעשה לכם אותו דבר, אז תזכרו מה שאני אומר. עכשיו אתם שמים פה את הקובץ וידאו ששמרתם. יש לי כל כך הרבה דברים על הדסקטופ. פופ 1, 2, 3, 4, פתח. הנה זה. עכשיו תשים הוספת מוזיקה. הולכים לדסקטופ, עוד פעם למה ששמרתם, למוזיקה ששמרתם. עכשיו בוא נראה את זה. או זה. את זה. וזה. רואים? עכשיו? הנה. אותי לא שומעים כל כך, כי לא עשיתי כל כך הרבה קול. אבל הנה, בבקשה. עכשיו,
המוזיקה תואמת לוידאו, ועכשיו יש לכם וידאו עם קול. עכשיו אתם הולכים לפה ושמור סרט מומלץ לפרויקט זה. סרט שלי, אני אשנה אותו כי יש לי כבר ואני לא רוצה שהשני יימחק. סתם אני אעשה עכשיו פה 1, 2, 3, 4, 5. לא יודע מה יש לי מהמילה הזאת. פופ. שמור. לשומר. לכן זה לא יעשה כזה במהירות. הנה, פה זה מה ששמר. כי אני עשיתי, זה לא יעשה לכם במהירות, כי אני עשיתי קצר, אני עשיתי סרטון ממש קצר של שנייה. פייר. והנה זה נשמר לכם. אז תודה שהייתם איתי, ותראו עוד מדריכים שלי שאני יוציא בקרוב. אז רגע, ביי.